אני ליל גרמי, ובשישי לאוגוסט אני הולך לסרב להתגייס לצבא כדרך של אי-ציות אזרחי נגד הכיבוש. אני לואר אלטמן, וגם אני בשישי באוגוסט הולכת לסרב. בגלל שאני מאמינה שעל ידי סירוב יש לנו אפשרות להביע מסר ולעודד איזושהי שאלת שאלות ושיח אחר בתוך החברה. אני חושב שלסרב בצורה פומבית זה חשוב מאוד, כי כחלק מהדרך של אי-ציות אזרחי אני רוצה לספר לכמה שיותר אנשים בצורה כמה שיותר גלויה למה אני לא חושב שאני צריך להתגייס לצה"ל. למרות שבעצם הפעולה עצמה שהסירוב היא אישית, המסר שלנו הוא גדול מאיתנו. ואם אנחנו באמת רוצים לעשות שינוי בחברה, אם אנחנו באמת רוצים לשפר את תנאי המחיה, גם של הפלסטינים וגם של הישראלים, יש צורך במודעות. ועל ידי הסירוב יש לנו סיכוי להפיץ את המסר לעוד קהל. אני ולואר נפגשנו דרך רשת מסרבות שמסייעת לסרבנים פוליטיים להעביר את המסר שלהם. אני חושב שלמרות שאת רוב הדעות שלי לגבי הצבא גיבשתי לפני שהכרתי את מסרבות, הייתי צריך לפגוש אנשים במסרבות ואנשים שסירבו לפניי בשביל לצבור את הביטחון העצמי של לעשות משהו שבעצם אף אחד שאני מכיר מלפני לא עשה. לשנינו יש רקע של לימודי פוליטיקה, ועדיין הדרך שאנחנו מתבוננים עליה היא כל כך אישית, וזה מה שיפה גם במסרבות, שהתנועה מאפשרת לכל אחד לקחת את הסירוב עצמו לדרך ובנתיב שמתאים לה. בשישי באוגוסט נתייצב שנינו בבקום, בתל השומר, להכריז על סירובנו להתגייס לצבא. נשמח אם תבואו להביע תמיכה וסולידריות עם שנינו ועם תנועת הסרבנים בכלל.